משתמש במילה של קטפיה באפריקה, הוא רוצה להרוויח משהו, התורה רוצה ללמד אותנו משהו, לא רק ללמד אותנו את העניין של ארבע, כי היה אפשר להסתובב בלושן הקודש גם להבין. אולי, maybe I have something, בדרך כיוון. זה יהיה, זה גמרא כתוב בדף ק"ל אין שבס, זה גמרא כתוב, זה אלישע בר כנפיהם. זה על מה? זה תפילין. כל הגמרא, למה כל הישראלים שומר את הבריס, ומתי יהיה בא לתפילין, זה unfortunately, גוף נוקי, גוף נוקי, והם לא, ויש כמה לא לבישים, אז יהיה פעם בדור של זה, אז תפילין זה הקשר, זה מה שהקדוש ברוך הוא לובש, יהיה פעם היה בקטביה, יהיה פעם היה באפריקה, זה גולוס, זה מוישה להגיד, זה לא משנה איפה אתה יהיה. הבריס זה אוס, אבל התפילין... אתה רוצה להגיד להם באנגלית? Winkler is saying that the reason he used the words tat and pat that comes from Africa, from Katvia, is to teach you that even though you know we'll be in Galus and we'll be all over the world, the tefillin will still do tefillin. Even if we'll go to Galus and we'll be in Africa, we'll still keep the mitzvah of the tefillin. That's why he used that term. והעיקר זה בעיניך, לא על ידיך. אז דבר ראשון, אתם רוצים לראות דבר מעניין? Something interesting? ישיבה, בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה ל"ג, רב נחמן מברסלב מביא. וזה שגילו חכמינו ז"ל, ופוסחו לנו פסח, שהמשכיל ידע ויובין, שבכל הדבורים הגשמיים יש אלוקוסוי וחיוסוי. כמו שאומרו ז"ל, תת בקטפי 2, פת באפריקה 2, להודיע שבכל לשוינו איסו אקום יש שום אלוקוס המחיה איסו. ולכן כתוב בירושלמי, אם יאמר לכבודו מיכן אלוהיכךו, תאמר לו בקרא גודל של רוימי. נמצא זהו איש שואל איכון אלוהיכךו, הוא משוקה במודר הקליפס. הוא אומר, איפה אלוהיכך? תגיד לו, גם אצלך, במודר הקליפס, במקום רחוק, הקדוש ברוך הוא נמצא. לכן אומר רב נחמן בהתחלה, אפילו מי שעוסק במעשה ומת בינו עקום, לא יכול להסנצץ ולא יאמר, אי אפשר לעבוד השם בגלל שאני נמצא בינו עקום. מה ש... אני יודע את המסלם בדיוק. זה התוירה שלומדים עכשיו בברסלב, ולטייל בתוירוסו, יש אחד הלימודים בברסלב, זה כל תקופה לוקחים מיימר אחד, ולומדים את זה בעיון כמה חודשים. עכשיו בתקופה הזאת, מחנוכה עד פורים, לומדים תוירה ל"ג. אז מה שהוא אומר, זה בדיוק מה שרב נחמן אומר, שמוישה רבינו לקח את המילה תויטופויס. אני אגיד את זה בצורה יותר ברורה. מחנכים ילדים, מחנכים בחורי בר מצווה. בדרך כלל מחנכים אותם לא לדעת מאוד מאב לא אלו מה זה. להיות בתוך התוירה בעבודת השם. פה יש חידש גדול. לוקחים את הילד בבר מצווה, נותנים לו תפילין, אבא מלמד אותו, הרב מלמד אותו, קשר אותו מלויס, אוי לתויטופוס, הילד מיד שואל, כמו שראינו פה, מה זה תויטופוס? אומרים לו 4. 4? אתה לא יכול להגיד לי 4? אומר לו, לא, קטפיה אפריקה. מה? קטפיה אפריקה? במילים אחרות, אתה אומר לילד, ואוי הוא ללאס וגאס, ואוי הוא איך קוראים למענתים? טיימס סקוואר? מה אתה מלמד את הילד שלך על טיימס סקוואר ולאס וגאס? מה הוא צריך לדעת קטפיה באפריקה? הוא בבית כנסת, הוא בבית מדרש. זה הרב וינקלר אומר מה שרב נחמן ברסלב אומר, לא, תגיד לילד, אני לא יודע איפה אתה תהיה בעוד 10 שנים. עכשיו אתה ילד בבר מצווה בוכפו, אבל אולי בעוד כמה שנים תהיה בלבוס שתצטרך לנסוע לצ'יינה, לג'פן, אתה תהיה בינו עקום, בקטפיה, באפריקה, ואתה תגיד
שם אני לא יכול להיות מחובר עם הקודש ברוך הוא. בבית כנסת, בביס מדרש, ליד ארון קודש, עם חברים, אני יכול. אבל בקטפיה ובאפריקה, אומרים לו, לא, תפילין זה חיבור, זה קשר עם הקודש ברוך הוא. אתה יכול להיות בקשר עם הקודש ברוך הוא בכל מקום. So the reason Moshe Rabbeinu used the word teitaf was because usually you teach kids, you keep them in their own bubble, you keep them learning Torah, not exposed to the world, and all of a sudden you come put on a tefillin, so you have aliyah decha, that's tefillin, but then you have the teitafos, and the kids ask, what's teitafos? And you start telling them Africa and Katfia. It's as if I'm going to tell you to put on tefillin, and I'm going to use the word, I'll tell you, oh, teitafos is the language that they use in Vegas and in Manhattan. So I was like, why are you even taking me there? So he's coming to teach you that even though now you put in gun tefillin, but you know, in 10 years, 15 years, you have to go to business, you have to go outside, you have to go to China, you have to go to Japan, you have to go to different places in the world. So don't think that because you're not in the Beis Medrash, you're not in Houston, so you won't be able to keep the Torah. Even if you go out and you go out to other cities and other places in the world, you still, the Teitofos will always remind you that even in Teitofos, even in Africa, in the Katzvia, you're still able to do what Hashem wants to put on אדם you. יכול להיות באמצע מנהטן, באמצע טיימסקוור, ולהרגיש באותו רגע אותו דבר כמו שהוא בתוך הבית כנסת. המנהטן, הלאס וגאס והטיימסקוור והביג בן והבן יהודה, איפה שהוא נמצא במקום שרחוק מיידישקייט, הוא יכול, אני עכשיו עם תפילין, מחובר לקודש ברוך הוא, טויטופו, הסתת פת, קטביה באפריקה, זה אותו דבר כמו הבית כנסת. So it זה מה שרוצים ללמד. doesn't matter where you are, you could always feel the message which Rabbeinu wanted to teach us when he used the word teitofos, that doesn't matter where you are in the location, you could always feel as if you're in the Beis Medrash, and you won't have the influence from the outside. אז אמרנו את המשפט של רב נחמן מברסלב, אבל התחלנו עם הספסמס. הספסמס יש לו גם את השאלה הזאת, והוא עונה תשובה מאוד מעניינת. The Sfasemis asked the same question, and he answers אז it. אמרנו, זה היורסט שלו עכשיו, אז נתחבר עם הדיבורים של הספסמס ונחשוב כאילו אנחנו עכשיו על הקבר שלו. תופסי ספר דבס בקבר. Imagine as if you're at his kever, and whenever you speak his Torah, it's as if he's saying it. אנחנו עכשיו בפולין, לא כאילו אנחנו בקבר We're שלו. now in Poland in the summer. אומר כך, המטורה של התפילין זה לגרום שהבן אדם יפרוק ממנו את היצרורת וייקח על הכתפיים שלו את היצר טוב. קבול הזה בעל חושביים. אפריקה וקטפיה, אפריקה זה פריקה, להוציא את הפריקה סויל ממנו, וקטפיה זה כתפיים, לקבל עליו אוהל מלכות שמיים. מויש רבנו לא סתם משתמש במילה טויטופויס, שהגימורה אומרת קטפיה ואפריקה. הקטפיה ואפריקה זה רק רמוזים. אומרים לו, תשמע, תפילין זה 4 פרשיות. ואני אכתוב לך את המילה 4, לא 4 ולא 2, 2. אני אכתוב לך בשפות אחרות, קטפיה ואפריקה. למה? כדי שתתבונן. מה זה קטפיה? כתפיים, לקבל אוהל מלכות שמיים על הכתפיים. מה זה אפריקה? פריקה, לפרוק את היצרורת. התכלה של התפילין זה להתפטר מהיצרורת, כמו שאומרים בתפילין של יד. זה שבת בו, זה מחשב אסליבנו, לעבודו זה יסבורך שמוי, ולקבל עלינו אוהל מלכות שמיים. So he's saying the purpose of putting on the tefillin, the kavanah has to be that you're getting rid of the Yetzer Hara and you're taking upon yourself the Yetzer Tov. So the words Africa as the folk is like to take off, and Katfia is to take on. So Moshe Rabbeinu wanted to use the word Letetofos, and he didn't use the number 2 or 4 because he wanted to teach us that whenever you put on tefillin, the mission is to get rid of the Yetzer Hara, like Africa, to get rid of it, and to poilik, and the Katfia is to take upon yourself the Yetzer Tov and the All Mitzvahs. It's like katif. Katif is like a shoulder, to put things on you. כמו אדם שיש לו כתפיים, לראות פלייצס, הוא מקבל עליו כמו... Broad shoulders. Big shoulders. Broad shoulders. Like you four, חמור. thugs. Tough guys. Mota, sei die Winkler will etwas Moises sein. Making Moshe's on? אבל I'm going to add on to what the And Rav, it's B'Shus Harav. Why is the bias, the Sie hacken tune, Schiller. now I understand the pshat. Bias shel yad is 1, and the tefillin shel rosh is separated into 4. And now I understand why Moshe Rabbeinu used the word teitofos.
Bias shel yad is keneged halev. It's opposing the heart. It's near the heart. That's what it says. We have to be ke'ish echad b'leiv echad. That's what, when we were by Har Sinai one time, it says, "Vayichan sham yisrael neged ahar ke'ish echad." We were like one. That's keneged halev. The tefillin shel rosh is separated into four. So Mefarshim say, why is it separated into four? There's a memra, just like no two faces are exactly alike. They're the way two people think. You and, right, you have 5 kids here, all of you could think differently. He answered one way, he answered that. But as long as it's directed to Hashem, as long as the 4 parshas are separate, just like the mind, we all think separately, and you put the tefillin shel rosh keneged hamoyach, opposing near the brain, and the little thing has to go, the knot has to go in the back. But as long as your machshava, your thought process, you think one way, you're conservative a little, but now it's very good. Just like the guy in Africa and the guy in Latvia doesn't think alike. They're alike. They're born under different mazolas. They're born in different countries. If you go to somebody in a poor country today and give him $100 bill, you'll see his excitement because he doesn't know anything else. Go to somebody in America, he thinks differently because he's seen $100. I'll be excited. Oh, okay. I'm not 50. So the person, Moshe Rabbeinu is using this term of toitofos to teach us that no matter where you are, no matter where you come from, no matter what your setup is, your mindset, right? People have different mindsets based on where they're born, based on their mazal. It all has to be directed to Hashem. If Moshe would say just 4, then we wouldn't know that the underlying reasoning, the אתה יכול להגיד, ברוך שכיוונתי לדבורוב של האבא שולם מוויז'ניץ. האבא שולם מוויז'ניץ אומר את הדברים האלה, והוא מסביר את זה ככה. זה בדיוק הדברים שאתה אומר. הוא אומר, שינוי אידאס, חילוק אידאס, מותר שיהיה בראש. אבל בלב, דיין שינוי אידאה זה נשברנגי כמחלוי כסינר. זאת אומרת, שינוי אידאה זה שיש לי, בראש יש לי פרשי אחרת ממך. 4, טויטופויס, קטפי אפריקה. אבל בלב אני ביחד איתך. לפעמים, בגלל שאני חושב אחרת ממך, אז אני כבר שונא אותך. חוב דו פיינד. פרמוס עשתם בפיינד? ולכתרחת אנדרש וידיר. למה אתה שונא אותי? אתה חושב ככה, אני חושב ככה. לא צריך לשנוא. אז התפילים באים להגיד את הדבר הזה. גם כשיש לך טויטופוס בין עיניך, אבל לאויס על ידיך. גם כשיש 4 פרשיוס, 4 דייס בראש, אבל אסור שזה יבוא ללב. בלב זה ביחד. So even though it's 4 different boxes and there are 4 different opinions and even everyone thinks alike, but you're all one, you all love each other and you're together with the same mission, just in 4 different ways. So that's the yad in the rosh. Efter Fadim Laloche, kommt zu groß, als wir mehr haben die Tefillin shel Yad und die Tefillin shel Rosh. Man like Tefillin shel Yad, nimm da auf die Rosh erst. Weil es da so, ze heke, okay. שהתפילין shel Yad מותר. You really didn't understand? Not a word. Tie in English. The tefillin shel Yad, you're allowed to have, you take off the tefillin shel Rosh first, because that separates the way people think. But tefillin shel Yad has to be put on first, because that's Achdus. And tefillin shel Rosh comes off first, remaining the tefillin shel Yad on your hand to remain with Achdus. הקוצקר אומר, קוצקר היה... שטינקין. הרב של הגרס, השרש. הוא אומר, הוא היה חריף, הוא היה עכשיו תמיד. אז הוא אמר ככה. מה הכוונה של חז"ל? כשם שפרצופי ימינו עמדו ועסקח די יעשה ימינו בשורס.
זה, רואים, יש דעות ויש פרצופים, מה חז"ל אומרים? אומר, לא, יש פה פוינט. תאר לעצמך, אני הולך לרחוב, אני פוגש מישהו ואני אגיד לו, אני שונא אותך. Imagine you're walking on the street and you look at someone and you say, hey, I hate you. שאל, למה? מה עשיתי לך? לא מכיר אותך. כי אין לך פרצוף כמוני. Because he doesn't look like you, so you hate him. אתה עם עיניים כאלה, אף כזה, אני שונא אותך. מה יגידו עליו? משיגנה. See, the guy's crazy. Why does he hate you? הוא צריך להיות דומה אליך, כל אחד יש לו פרצוף אחר. Everyone looks different. אומר הקוצקר, זה הפשט של חז"ל. כשם שפרצופים אינם דוימוס לא מביא סינא, אתה מבין שזה לא מביא סינא? כך גם דיוסם אינם שלום. It's the same way that if you don't look alike, you don't hate him because he doesn't look like you. So if he doesn't think like you, so he doesn't think like you. אז הוא חושב אחרת. בגלל שאתה חושב ככה, אני צריך לחשוב ככה. כן, יש להם בנון חסיד שטויר. הם לא סוגים. כשם שפרצופים אינם דוימוס לא מביא סינא, כך דיוסם אינם שלום, אז גם להביא סינא. אז אמרנו, 4 פירושים על תויטופוס. פשט דחשית, יש עוד פירושים, תף, עוד כל מיני פירושים על הפשט. פירוש השני, מה שהרב ויקלר אמר, כמו דברי רב נחמן מברסלב בליקוטי מרן ל"ג, גם בלשון סעקו. פירוש השלישי, מה שאמרנו מהשפת אמס, פריקס אויל וקבולס אויל, לפרוק את היצרון ולקבל, כל מלכות שמיים. הפירוש הרביעי, מה שהסבא ויקלר אמר, שאבא שולם מוויז'ניץ אומר את הדבר הזה, של העניין של להתחבר ביחד. יש 4 בראש, אבל צריך בלב שיהיה אחד. ואז תויטופוס, גם אם אתה באפריקה ובקספיה, להתחבר ביחד. It's 4 תירוצים and Rabbi Winkle for how you are now. יישר כוח, תצליחו. אני רוצה להגיד לכם רק מילת חיזוק. I just want to tell you one חיזוק. אני באמת מתפעל. לא ידעתי שיש פה ישיבה. He's very impressed. He didn't know there's a yeshiva here. אני נכנס ופתאום הרב ויקלר אומר לי, זה ישיבה. אתם 4, תויטופוס. Really 4 תירוצים. אני אומר לכם, לא ייקח הרבה זמן אם אתם תהיו באמת חזקים. It won't take a long time. You'll be very ואתם strong. תעשו את שלכם, ואתם עושים את זה, תהיו עוד ועוד. 4 שלכם יקבל 0, יהיה 40, יקבל עוד 0, יהיה 400. יהיה פה ישיבה של עשרות ומאות בחורים. רבי ויקלר, אתה מוכן? יש כסף ל10 מגידי לא שיעורים? תלוי לכסף, זה תלוי. כמו הרב שאומר. עצוב. צריך גם, אלפים לא רוצים ללמוד, זה בדיוק מה שהרב אומר. זה לא יהיה בייביסיטר. פה הוא לא בייביסיטר. בדיוק. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור, שאתם תצליחו להיות חזקים ותהיו חזקים, והישיבה הזאת תלך ותגדל בקמפוס ובאיכוס, כדי שיהיה ישרבו ספסלים לביס המדרש. So now it's starting with 4, but if you'll keep up the good work and continue what you're doing now, in very short time, you'll add a few more zeros to the 4, and it'll be 40, and 400, and the place will grow. Yeshiva's Chachma, Texas. We're gonna sing a nigga now. There's not enough smart people. Start Yeshua. Start Yeshua.
הייתה על התפילין, שיש פה 4 ועוד 1, הוא אמר שיוצא החוצה. אתה, das ist der Einige Winkler, in der Tfilin של ראש, תפילין של יד. in alle זה תפילין של ראש. אתם הולכים להתחבר ביחד. כן? גם אם יש 4, יש 1 שמאגד את כולם, בעזרת השם. חיזקו ואמצע.